בגדול הסיפור מאוד פשוט, ממשלת ישראל ידעה שיש הסתברות מאוד גבוהה למצוא גז בשני מאגרים ספציפיים, היא ידעה את זה בסוף 2007 או תחילת 2008, שנים קודם לכן היא לא ידעה. כלומר כאשר חילקו את הרישיונות למשל של ים תטיס, מאגר הגז הקטן הראשון שגילו לא ידעו שיש סיכוי לגז. לכן הרישיון לא היה שווה הרבה כי הסיכון היה מאוד מאוד גבוה. אבל בסוף 2007, תחילת 2008, בגלל סיפורים שנדבר עליהם במהלך הקורס, שקשורים לשחיתות אולי, למינה לא תקין, לחוסר שקיפות, אנחנו עוד נדון בזה. הממשלה ידעה, או יותר נכון, קבוצה מאוד מצומצמת של אנשים. במועצת הנפט והגז בראשות פואד בן אליעזר ותחת ראש הממשלה אהוד אולמרט ידעו שיש הסתברות מאוד גבוהה למצוא גז בשני מאגרים במקום להודיע על זה לציבור ולפרסם אולי מכרז הם מחלקים את המאגרים האלה את הראשונות בחדרי חדרים בחינם וללא מכרז ולאותו אדם כן, ממש כך. ממש כך. עכשיו, מה כל כך מסובך בזה? דבר נוסף, אחרי שנתנו את הרישיונות האלה בחינם וללא מכרז, לאותו אדם, שימו לב, יצרו פה מונופול במו ידיהם. מילא היו מחלקים את שני הרישיונות בחינם וללא מכרז ובחדרים רק לשני אנשים, שהתחרו אחד בשני, אבל חילקו את זה לאותו אדם. אז אחרי שיצרו את המונופול, הוא חפר, כמובן מצא גז, ומכר אותו לחברת החשמל, היינו לנו, במחיר מופקע. עכשיו, לפי חוק, אם אתה מונופול, אתה נתון תחת הסמכות של הריבון לפקח על המחירים שלך. עכשיו, הריבון לא יכול להגיד לך תמכור בחצי דולר. הוא צריך לבדוק לפי החוק מה העלות שלך. להוסיף לך רווח סביר שהולם את הסיכון שלא נסעת במקרה הזה כמעט, אבל נעזוב את זה, ולקבוע את המחיר ברמה שתגלם עלות פלוס רווח סביר. עכשיו, מכיוון שקנינו גז מאותו תשובה חמש דקות קודם לכן, במאגר שהוא חפר בסיכון מלא בשני דולר שבעים, אז ברור לכם איפה אזורי החיוג של המחיר. והנה הוא מוכר לנו את הגז בין 6 ל-8 דולרים. והממשלה לא מטילה פיקוח על המחירים. אבל אחרי שאנשים כמוני צועקים, מה עם הפיקוח על המחירים? מילא, נתתם להם את זה בחינם. לפחות תקנו בחזרה במחיר נורמלי. אז פתאום נולד, נולד מתווה הגז, שמה הוא בגדול אומר? ש-15 שנה לא יפקחו עליהם, כדי להבטיח שב-15 שנים הבאות גם לא יהיה פיקוח על המחירים. זה מסובך? את האמת, זה מסובך?